ואני אומרת, חלומות נועדו בכדי שנגשים אותם, לא כך? זה לא משנה על מה חולמים, העיקר שחולמים על משהו. קבלו את דנה אינטרנשיונל שהגשימה כמה חלומות בחיים שלה, אם תחלום. תמשיך לראות כשתישן, תחלום, תחלום, תראה שהכל ייראה מובן. שום דבר אותך שם לא יפתיע, שום דבר אותך שם לא ירתיע. אתה תחיה שם מזרים, מנותק מהרגלים וחברים. בלילה וביום.